אני ואמא שלי מכינים את העוגיות של משחקי הדין ונשבע לך את ה... אמא, נכון את מרשה? כן. תסתכל. עוד מעט אני אראה לך, עוד מעט נשים את הסודה לשתייה. אני אתקן אותך שזה, אני אראה לך שזה יהיה מוכן. ויש לנו רק את הצורת כוכב, ונעשה רק כוכב. שחר, ואולי אני אביא לך אחד למחר. אבל שחר, רק אולי. עכשיו אנחנו שמים את זה. תחפושות בדיוויד קראוטר. אני יכולה ללכת? בואו נשים. לא עכשיו, זה בסוף. בואו נשים סודה לשתייה. אני יכולה ללכת? לא עכשיו, למה? בסוף. אוקיי, אני אראה לך שזה יהיה יותר טוב. הנה זה מתחיל. עכשיו מוסיפים את הסודה לשתייה. אוקיי, עכשיו נשים את הסודה לשתייה. זזים. אני אחרי זה מערבבת את הסודה לשתייה. זה. עזוב זה... לא, אני רוצה לעשות. זה חם. אז אני אשים זה. אז תביא. נו, די, למה? אוקיי, אני אראה לכם איך זה. תסתכלו. זה היה לנו ככה, אז שמנו במסננת ועשינו את זה ככה. וואו, נראה דוחה. כמוך. נרגיחי. טוס קטני. יש לנו מטה. יאללה. מאלף. יאללה, בואו נשים את זה. אוקיי, עכשיו בואו. לא, זה לא טוב, לא עשינו טוב. בואו נראה מה קרה לזה. לא, אמא. אי אפשר לפתוח את זה. צריך. והנה זה, בואו נשים את הצורות. אמא, זה מוכן, תקרא. אמא, אי אפשר לעשות את הצורות. זה כבר התקשה. טוב. אוי, אין לי שיניים. לא יצא טוב, טעים. אבל טעים. ביי אליי. ביי, זה שח. טעם של לוטוס. ואם אתם רוצים להכין את זה, שרוף. אז תעשו את זה ממש מהר, את הצורות. כי לנו זה כבר יתקשה. ביי.